תאריך ה-20 לשביעי, שעות הערב, התקבל דיווח מוקד 100 על אירוע דקירה בשכונת גילו בירושלים. מהמקום פונה צעיר במצב קשה מאוד עם פציעות חודרות בכל חלקי גופו. לאחר האירוע, משטרת ישראל הגיעה למקום והחלה באיסוף ראייתי ובניסיון איתור נתיב בריחתם של החשודים. אציין כי עוד באותו ערב נאספו ראיות שונות, כולל נתיב בריחתם של החשודים. מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון תורג'מן, הטיל את החקירה על היחידה המרכזית של מחוז ירושלים בשיתוף עם השירות הביטחון הכללי. כאשר עוד באותו ערב, לאחר חקירה זריזה, התקבלה אינדיקציה ממשית כי מי שביצע את הפיגוע הינם תושבי שטחים אשר ברחו לשטחי האזור. היום, בשעות הבוקר המוקדמות, עצרו כוחות הביטחון שלושה חשודים החשודים בפיגוע. החשודים הועברו לחקירה ביחידה המרכזית של מחוז ירושלים ובמוצ"ש הקרוב יובאו להארכת המעצר בבית משפט השלום. בהזדמנות זו אני רוצה לאחל החלמה מהירה לאור אשר נפצע בפיגוע. משטרת ישראל תמשיך את מלחמתה העיקשת והבלתי מתפשרת במחבלים ובשולחיהם בכל מקום אשר יהיו.